טוב, אז איזה כיף, ברוך השם, מפגשות, פרשת משפטים, אחרי פרשת יתרו, ואני הולכת שבוע שלם ואומרת לעצמי, אוי אוי אוי, פרשת משפטים, המון המון חוקים, מה לי וחוקים, אני דברו איתי פרשת יתרו, רוח, 10 הדיברות, דברו איתי פרשת בשלח, קריאת ים סוף, ועכשיו פרשה מלאה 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 בחוקים ופרטים. וככה אמרתי, מה, זה יהיה מעניין, מה, ואני יכולה להגיד שככה שקעתי לתוך הלימוד, ויצאתי, מה זה באורות, והסודות הם בפרטים הקטנים, והפרשה הזאת מלמדת את זה לגמרי. אז קודם כל ככה בוא נסדר, עם ישראל יצא ממצרים, עובר דרך, מקבל את התורה, פרשת יתרו, בהר סיני, אנחנו עדיין בהמשך ברור, לקבלת התורה. איך אנחנו יודעים את זה? ואלה המשפטים ואלה וו החיבור. אנחנו עדיין במעמד הר סיני וקבלת התורה, מה שכן, אם 10 הדיברות זה משהו שהוא כללי, לא תגנוב, לא תחמוד, לא תעשה לך אלוקים אחרים על פניי, אנחנו כרגע יורדים לפרטים, לחוקים. עכשיו, ספר התורה היא בנויה גם מסיפורים וגם מחוקים. איך זה יכול להיות? בדרך כלל ספר חוקים, מי שלומד משפטים, אז הוא מלא בחוקים. וספר סיפורים הוא ספר סיפורים. ספר התורה הוא מלא מלא בסיפורים, ומתוך הסיפורים האלה יוצאים החוקים. אני מסבירה, יש איזה נרטיב, יש איזה סיפור, כמו לכל אדם, יש איזה סיפור בחיים שלו, שיוצר חוקים, שיוצר אצלו בתוך הנפש חוקים. אני עברתי ככה וככה, אז אצלי יותר לא ככה. או אני עברתי ככה וככה. בדיוק, אני עברתי ככה וככה, אז אני יכולה להבין את מי שהוא, לצורך העניין, מתקשה בככה וככה, נכון? הרבה פעמים קל לנו ללכת להתייעץ עם מישהו שעבר משהו דומה לנו, כי הוא מבין. אז עם ישראל עבר המון בדרך, עד שהוא קיבל את התורה, הוא היה עבד במצרים, הוא סבל, הוא היה גר, הוא היה זר במצרים, ולכן הוא עם יכולת ואמפתיה, ובעצם הסיפור שלו נבנה כדי להיות, אמרנו, תמיד אני חוזרת על זה, להיות האור לגויים, להיות עם קדוש, ממלכת כהנים, וגם עם שהוא בעצם, התורה היא תורת עם ישראל, אבל בעצם לכל העולם, הרי בסוף כל המשפט, כל מערכת המשפט היא מכאן, במיוחד המשפט העברי, לא מה שקורה היום במערכת המשפט בישראל, חלק כן וחלק לא, אנחנו גם נשענים המון על המשפט האנגלי, הבריטי, אבל בגדול התורה היא תורת חיים, ואיך אנחנו מסיקים את המסקנה הזאת, כי באמת היא משולבת בסיפור וחוק. החוק הוא לא יבש, הוא נכתב. איך לפעמים אומרים, נכתב על דם, החוק נכתב על דם, אז הוא נכתב על דם, הוא נכתב על סיפור מצרים, על סיפור של עם שהיה בעבדות, וזה משהו שחשוב מאוד לדעת ולהבין, ואני רוצה לשאול ככה שאלה ולשים אותה כאן בחדר, האם אני צריכה לחוות דברים בחיים כדי ללמוד, או אני יכולה ללמוד על ניסיונם של אחרים? התורה מציעה לנו פה אופציה. ברור שתמיד אנחנו נטעה ויהיו לנו ניסיונות, אבל אם אני ככה נצמד לתורה, לספר ההוראות המשובח הזה, אז אני צריך פחות לסבול. פחות על הגף שלי, פחות על הבשר שלי, יש איזו תורה שמלכה אותי, והסיפורים היו, אין חדש תחת השמש. אז זה ככה להתחלה, אז אנחנו מקבלים תורה, ותכלס הפרשה הזאת היא החיים עצמם. אז נתחיל מזה שבפרשת משפטים יש 53 מצוות, זה המון. תחשבו, רצף של 53 מצוות, לכן אמרתי שאין מצב, אם אנחנו נרצה ללמוד את כל המצוות האלה היום, אנחנו נסיים אולי עוד חצי שנה, זה מטורף. עכשיו, כל מצווה ומצווה,
כוללת בתוכה עומקים ורבדים, מבחינה קבלית, ומבחינה מעשית, ומבחינה משפטית, ומבחינה רוחנית, מכל הבחינות. אפשר ממש... שזה כל המצוות בתורה. לא, אז אני עכשיו מסבירה. בסדר? אז בפרשה הזאת, פרשת משפטים, היא פרשה מאוד מאוד עיקרית בתורה, היא באמת המשך ישיר למעמד הר סיני, היא גם קורית בהר סיני, משה רבנו על ההר עדיין, כל הסיפור הזה של הקולות והענן, משה רבנו עדיין שם, פשוט זה מתחיל להיות בהיר יותר, בדוגמאות ספציפיות, ואני מתלבטת ממה להתחיל, אני אתחיל דווקא מהעניין הגדול, ואחרי זה נראה לי שנמשיך מהמקום הזה. אז אני כתבתי לכם בהזמנה לשיעור, איך זה קשור לנשיות, איש, אישה, תורה, היהדות היא בעצם נשיות, מה קשור? אז היום, במקביל להכנת השיעור, התחלתי ככה להכין שיעור לפורים, ויש ספר מהמם של הרבנית מרים קסמן, דרך הספירה, שהוא מדבר על נשיות ושוויון בין המינים, וככה בסוף הספר פתאום ראיתי את המילה מלכות. ואמרתי, טוב, זה מתאים לאסתר המלכה, אפרופו שבוע הבא אנחנו חוגגות את ראש חודש אדר, אבל כשהתחלתי לקרוא אמרתי, וואי, זה גם מתאים לפרשת משפטים. אז בואו נראה. אז קודם כל, האישה, היהודי, הוא האב טיפוס של האישה. זאת אומרת, הרי תמיד אנחנו מדברים על זה שיש מערכת יחסים בין עם ישראל, הקדוש ברוך הוא, השכינה והקדוש ברוך הוא. עם ישראל משול לאישה. היהדות מוגדר, אם אני רוצה להמשיך אותה, זה כמו אישה בתוך מערכת יחסים, והתורה, הקדוש ברוך הוא, זה יותר הגבר. עכשיו, למה אנחנו פונים אל הקדוש ברוך הוא בפנייה זכרית הרבה פעמים? כי באמת יש איזה משהו מאוד מאוד רוחני, נכון? האישה, מה היא עושה לרוח? היא מביאה את זה לידי מעשה. אז אני מסבירה ככה לעומק. אז קודם כל, האישה, אנחנו אמרנו שהמצוות בפרשה הזאת הן הופכות להיות מוחשיות, ממש חוקים. אם מישהי לא מבינה, לא לפחד, תשאלו, כי אני רוצה שיהיה רצף. אז אנחנו אמרנו שהמצוות הן בעצם המוחשיות של התורה. זה בא לידי ביטוי במעשים הכי קטנים. והאישה היא זאת שעושה את זה בעולם, נכון? הגבר מביא את הזרע, האישה עוברת תהליך, 9 חודשים, היא מביאה את התינוק לעולם, את הדבר המוחשי, את היצירה. תמיד אומרים על אישה, אוי, איך היא שמה לב לפרטים? יהודי הוא שם לב לפרטים. יהודי הוא הפרטים הקטנים. הרבה פעמים אנחנו אומרים, מי צריך? בסדר, הבנתי את הרעיון, הבנתי מה זאת אמונה, אני מבינה מה זה הקדוש ברוך הוא, מה אני צריכה את כל הפרטים האלה, את כל המצוות האלה, את כל החוקים האלה. אז היהדות אומרת שהכלל הוא חשוב, אבל הפרטים הם חשובים יותר. הפרטים הופכים את הכלל. ובאמת היהדות היא, כמו שאני תמיד חוזרת ואומרת, היא חיבור של נשמה וגוף, חיבור של גשם ורוח, חיבור בין העולם הרוחני לעולם המעשי, שמיים וארץ. והנשמה שלי נותנת לגוף, והגוף שלי נותן לנשמה. וזו הסיבה שכמה מצוות יש בתורה? 613 מצוות. תרי"ג מצוות, ורוב המצוות בתורה הן מצוות מעשיות שעושים משהו. מצוות ציצית, הדלקת נרות, חסד, גם כשאני עושה חסד, אני לא עושה אותו בלב. אומרים שכל הכתרי עגויות שאתה שם את הציצית, איזה כוח מאוד רוחני. אז בכל המצוות יש איזה מימד פיזי מאוד מאוד מעשי, ואנחנו רואים את זה גם בשבת, שהיא היום הכי רוחני, ובסוף היא הכי, כאילו גם בהכי גשמי. כאילו כמה הכנות גשמיות צריך לפני שבת. לשים פלטה, לשים מי חם, לבשל אוכל, להכין סלטים, להתלבש בבגדי שבת ולא בגדי יום חול. מלא מלא, אבל אם זה כל כך רוחני, למה אני לא נשארת ברוח? כאילו... כן, אבל את מתכוננת לזה. נכון, אני מתכוננת, כי בסוף הרוח מתלבש בחומר, והחומר מתלבש בחומר, יש איזשהו חיבור כזה.
אז אמרנו שיש לנו 613 מצוות, תרי"ג, היהודי כל הזמן הולך על איזה חבל דק כזה, בין לא לרחף לאיזה עולם עליון, וגם מצד שני לא לשקוע בתאומות החומריים. עכשיו, בואו נסתכל על המצוות. אז חז"ל אומרים לנו שמספר המצוות המעשיות בתורה, מה זה מצווה מעשית? מצוות עשה. משהו שאנחנו צריכים לעשות, זה 248 מצוות. זה מקביל למספר איברי האדם. אם נספור את האיברים של האדם, רגל, כליה, טחול, כבד, ספרו את זה, אני לא ספרתי, אני לא בודקת, אני מאמינה לחז"ל, 248 מצוות. ויש מצוות עשה, ויש גם מצוות לא תעשה. לא תגנוב, לא תרצח, אז 365, וזה מקביל למספר הגידים בגופו, ושימו לב למה עוד, למספר ימות השנה. אז בסוף המצוות עצמם הן כוללות את כל המימדים של העולם שלנו. הן מכילות הכל. כל שאלה, כל דבר, כל מחשבה, הכל בסוף קיים בתוך המצוות. המצוות הן הלבוש של הרוח בעולם. איך אני יכולה להבין את הקדוש ברוך הוא? איך אני יכולה להבין את הרוחניות? אז יש דבר כזה בקבלה שנקרא סוד הצמצום. השם הוא הכל, והוא מצטמצם לתוך תורה, לתוך מצוות, כדי שאנחנו נצליח להבין חלק מתוך החושים שלנו. עכשיו בואו נלך למקום הזה של האישה, הבטחתי לכם. אמרנו שאישה, היהודי האולטימטיבי, היהודי הכי טוב בהתגלמות, הוא כמו אישה, הוא צריך להיות עם תכונות נשיות, צריך להגיע לפרט, הוא חי תהליך, ועכשיו אם אנחנו נכנסות את זה וניכנס רגע לשפה העברית ולאותיות, אתן יודעות שאותיות, אני לא בקיאה בזה, זה לא הסיפור שלי, יש את הרב זמיר כהן, אפשר להיכנס ביוטיוב, כל אות, יש עולם שלם, האות ג', האות ח', אז אני ככה קצת, ניתן לכם טעימה מזה, אולי זה ככה יפתח לכם עולם חדש. אז בואו ניקח את המילה איש ואישה. במילה איש יש לנו את האות י', ובמילה אישה יש לנו את האות A. עכשיו בואו נסתכל. האות י', מה העניין שלה? אם אנחנו מסתכלים על האות י' בשורה, היא נוגעת בקרקע? לא. היא רוחנית. נכון? היא מסתכלת על דברים מאוד מעל, היא איזשהו חזון מופשט של עולם טוב ומושלם, אבל אין את האחיזה בקרקע, אין את עכשיו, תחשבו רגע, גם בתורה, אם אנחנו רק ברוח, אז איפה, יש כל מנהיג, או כל דבר בחיים, אם אני רוצה להשיג מטרה, או בכלל, יש חזון, אבל גם צריך להיות, מה אני עושה בתוך החזון הזה? החזון לבד לא מספיק. אז מי זאת האישה? האות A באישה, מה היא מגלמת ומה היא מראה לנו? שאם היהודי היא מסמלת רוחניות שהיא מנותקת מהעולם הפיזי, איזה חזון מופשט של עולם מושלם, אז האישה היא האות A. שימו לב, האות A. האות A, איך שהיא כתובה בתורה, היא נראית כמו קו, ועוד קו שיש איזה צ'ופצ'יק כזה שממשיך את הקו המאוזן, כמו דלת כזאת, ובפנים עוד צ'ופצ'יק. אז מה זה אומר? שהדלת מכילה את מה? את היוד. אז מה האישה? מה זה דלת? דלת זה לכל הכיוונים. נכון? האות דלת היא לכל הכיוונים. יש לנו למטה, למעלה, ימינה, שמאלה, לכל הכיוונים. והיא מתפרסת על כל העולם הפיזי. ובתוכה נכנסת האות י'. וזה הכוח של האישה. האישה היא במעשה, ובתוך המעשה הזה תמיד יש גם את החזון. היא מורידה לפועל את הדברים האלה. היא הופכת את הדברים למוחשי. יכול להיות איזה רעיון מאוד גדול, בסוף צריך לחנך את הילדים, אמירה של גבר. איך מחנכים? אז האישה תגיד, רגע, צריך ללכת אולי לסדנת הורים, הורות, אני אקנה ספר, אני אקרא על זה, אני אשאל את אמא שלי, אני אלך אולי לא יודעת, היא בסוף לא מתעסקת באמירות כלליות וגדולות, זה כוח של אישה.
עכשיו, יש גם גברים כאלה, אבל באמת מהמסר הזה אפשר להבין שנשיות, כשאומרים על אישה שהיא פטורה ממצוות, אז אמרנו שהיא פטורה ממצוות משתי סיבות. סיבה ראשונה זה כי האישה יש לה מטרה מאוד מאוד גדולה בעולם הזה, ותפקיד מאוד מאוד גדול, וזה גידול ילדים. הקמת הבית היהודי, המשפחה, אישה, עקרת בית, פעם, זה כאילו נשמעת מילת גנאי, כמה אנחנו רחוקים, עיקר הבית. היא בעולם, הבית בסוף, אומרים בית מקדש, קטן, הבית שלי, הוא בית מקדש. אני מגדלת פה ילדים יהודים, אני העיקר, אני בפועל, אני הריון, מביאה יהודי לעולם, כל יהודי הוא כמו ספר תורה, זה דבר ענק, הוא יותר מספר תורה. אז זה המקום הזה של האישה שיורדת לפרטים, במוחשי, באמיתי, וככה צריך להיות היהודי. ולכן אומרים, אז אמרנו שהאישה היא פטורה גם מהמקום הזה, של עקרת הבית, והיא לא יכולה עכשיו, אם היא צריכה, נגיד, תחשבו על מצוות של זמן, של הנחת תפילין, אפשר עד שקיעה. רגע, התינוק בוכה, לא הספקתי, אז מה קודם למה? אני צריכה להניק, מה עכשיו, אני אניק את התינוק או יניח תפילין? או שאני אתפלל? אז הקדוש ברוך הוא אומר, לא, הכל טוב, את פטורה. יש מצוות מסוימות שאת צריכה לעשות, את מרוב מצוות פטורה, במיוחד מצוות עשה, כי יש לך תפקיד גדול בעולם. והסיבה השנייה לזה שאישה פטורה מהמצוות, כי האישה במהות שלה, היא מאוד מאוד מחוברת לקדוש ברוך הוא. כי היא ממליכה אותו, המילה היא המלאכה, תתעסק בהמון המון דברים, היא תחזור על עצמה, כי האישה ממליכה, והתפקיד שלה להמליך את הקדוש ברוך הוא, בכל הפרטים הקטנים של החיים, וככה יהודי. טוב, אז זה מהמקום הזה. אני יכולה לחדד? בטח. שאומרים שהאישה היא פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה. נכון. אז אני מחדדת, מצוות עשה שהזמן גרמה, היא לא פטורה מכל מצוות העשה, מצוות שתלויות בזמן, והיא מחויבת במצוות לא תעשה, כי כמו למשל לא תעשה לחפש את תמונה, לא תגנוב, לא תרצח, מן הסתם. אפשר להיכנס לסוגיות האלה המון. אז אמרנו שהיהדות היא רוחנית והיא לא תיאורטית. אנחנו לא יכולים להשאיר את הרוח בתיאוריה. בסדר? יופי. לא, זה סבבה לי ככה. אז בואו נראה, אמרנו ואלה המשפטים, אחרי שהבנו שאנחנו לא יכולים להישאר ברוח, אנחנו צריכים גם את המעשי, אנחנו לא בתיאוריות, בסוף צריך גם טסט ויש חיים, אז אני מתחילה עם ההתחלה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, תלמד אותם בצורה ברורה, כי תקנה עבד עברי, 6 שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. התורה מתחילה, הפרשת משפטים, בעבד. למה עבד? כמה חשובה החירות. היהודים, הם נושאים את דגל החירות בעולם. אתן יודעות, כתבתי את זה פה לעצמי, שהעבדות היא משהו שליווה את העולם המון שנים. עד בעצם, רק ב-1865, שזה לפני 160 שנה, נכון? 160? כן, 161 שנים. הייתה עבדות בארצות הברית בחוק, היא הייתה בחוקה, עד שהגיע אברהם לינקולן ואמר, לא, זהו, והיו מלחמות אזרחים, והמון דם נשפך. עכשיו, זה קרה עכשיו, בתורה, אלפי שנים. אין דבר כזה עבדות באמת לעד. גם אם מישהו מגיע למצב של עבד, ואיך אדם נהיה עבד בימים הקדומים, כמו שגם היום, אדם שמגיע למצב של עוני מאוד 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 חמור, וכבר אין לו ברירה ואין לו איך להחזיק את עצמו, או אדם שהוא חייב למישהו, ואז אין לו דרך להחזיר, אז הוא אומר, טוב, אני העבד שלך. אבל גם במקום הזה, הקדוש ברוך הוא אומר, מדובר פה על עבד עברי, הוא יעבוד 6 שנים, ובשנה השביעית הוא יצא. אתם זוכרות 7? שבת. יש לעבדות גבול. ואז יש עוד המון הסברים על זה, מה קורה אם הוא בא עם אשתו ועם הילדים, מי יוצא, מי לא יוצא. ואני אחזור עוד פעם אל העבד, בסדר?
אני אחזור על זה ממש, כי אני אחרי זה נדבר על המצווה, על מה שקשור לנו, לאישה. מעמד האישה, פמיניזם, מה הגבר חייב לנו, אבל אני אחזור על זה אחר כך, טוב? כי אני רוצה עוד לתת טעימות ממש בקצרה, מתוך הפרשה, כי אמרנו, אנחנו לא יכולות ללמוד הכל, אבל כן אני רוצה לתת טעימות של חוקים שמופיעים לנו בפרשה. אז למשל, יש חוקים שקשורים לאלמנה והיתום. הקדוש ברוך הוא אומר, אלמנה ויתום, לא להתעסק איתם, לדאוג להם, לראות אותם, והם ה-VIP שלי. אם יש אנשים שקרובים אליי ביותר מכל האנשים שבעולם, הם האלמנה והיתום. ואני שומע את הצעקה שלהם. אני עבורם. אז באמת, התורה מזהירה, לא להתעסק. להיזהר, אנחנו לא פוגעים בחלשים. אם צריך ככה לתת כותרת להמון מהמצוות פה, שימו לב לחלשים בחברה. לעבד, לגר. כל הנושא של איך אני דואג לעובד שלי, לעבד שלי, רווחה סוציאלית, יום השבת, במקרה הזה, בפרשה הזאת מדבר על השבת, כזמן מנוחה למי? לבהמה, לבן האמה, למשרת שלי, כולם נחים ביום הזה. תראו, עכשיו, זה נראה לנו מה זה מובן מאליו, כי אנחנו חיות כאן בעולם המתקדם, הנאור, שבאמת, ברוך השם, זה נראה לנו ממש מובן מאליו, אבל תחשבו על מציאות שלפני 3,000 שנים. מציאות של גויים. או מציאות של גויים, נכון, או כל מיני מקומות אחרים בעולם כרגע. אז דברים שנראים לנו. אז ממש להחזיק את זה כל הזמן בראש, בסדר? אז יש לנו פה דאגה לגר, לעבד, לאמה, אמה זו אישה שהיא עבד, בסדר? אני ככה מי שלא יודע, לאלמנה וליתום, ואז יש לנו ככה מעבר לביטוי של מה זה אנשי קודש, ומדובר על כשרות, מתחילים לדבר לא תבשל גדי בחלב אמו, ונכנס, ואין כניסה יותר מדי לפרטים. הכניסה לפרטים, מה זה אומר לא תבשל כלי בחלב אמו, ושצריך כלי בשרי וכלי חלבי, זה כבר התורה שבעל פה. ואני כן רוצה להכניס את זה פה, שהתורה... זה גם יש עכשיו? כן, זה חלק אם אנחנו עוברים על הפרשה, אז יש לנו אנשי קודש תהיו לי, איך נהיים קדושים, לא תבשל גדי בחלב אמו. ממש מופיעות הלכות כשרות. עכשיו, אני כן רוצה להביא גם במשפט אחד, שיש תורה שבכתב ותורה שבעל פה, וזה יחד לגמרי. אי אפשר לבטל את התורה, כאילו אי אפשר להגיד, אוקיי, אני עושה רק מה שכתוב כאן בספר, מה שאני רואה, כי אי אפשר להבין שום דבר מזה. לא תבשל גדי בחלב אמו, נו, אז אני לא אקח גדי ולא אבשל בחלב, אבל זה לא ככה, או יש לנו, כל מה שמדבר על פיצויים, אם מישהו נפגע, אז שן תחת שן, עין תחת עין, אז אם באמת עכשיו מישהו פגע לי בעין, אני לא אלך ויוציא לו את העין, אלא יש פיצויים, ואת כל הפרטים לגבי הדברים האלה, יש בתורה שבעל פה, ובגמרא, שהגמרא, התורה שבעל פה היא המשנה, ככה שיהיה לכם מושג, מדברים על זה המון, יש את המשנה, משניות, לימוד משניות, והגמרא היא להיכנס לעובי הקורה, להיכנס לתוך המשנה, ולשוחח עליה ולהבין ולגזור הלכה. ומי נותן את התורה שבעל פה? היא ירדה במעמד הר סיני, כשירדה התורה שבכתב, כשמשה היה על הר סיני, הוא קיבל גם את התורה, הוא כתב את התורה, וגם את התורה שבעל פה, זה ביחד, זה ירד ביחד לעם ישראל, ואז זה עבר מדור לדור לדור. משה מסר ליהושע, יהושע מסר הזקנים לנביאים, עד שהגענו לרבי יהודה הנשיא, תקופת בית שני, שבעצם רבי יהודה הנשיא הביא לאן עם ישראל הולך, ושהוא יוצא לגלות, אז באמת הוחלט שכותבים את זה. כותבים את התורה שבעל פה. היא לא הייתה צריכה להיכתב. למה? כי התורה שבעל פה היא תורה. כמו שיש את התורה בכתב, היא תורה לכל דבר, אבל
היא מתכתבת עם הזמן. לצורך העניין, הלכות שבת היום, כשרב מלמד הלכות שבת, הוא מתייחס לאי רובוט, הוא מתייחס לחשמל, פעם לא היה חשמל, אז בסדר? אז התורה שבעל פה היא בעצם צריכה, היא הייתה בעל פה כדי שהיא תהיה חיה. ויש בה יותר פרשנויות מאשר התורה בכתב? יש בה, יש פרשנויות... כאילו, היא נתונה לפרשנות אחרת? יש הצמדות להלכה, אבל ההלכה היא, אני הולכת עימה. זאת אומרת, כשאתה הולך אתה בתנועה. זה לא שינוי, השבת במהותה תישאר שבת, אבל אם באמת עכשיו יש את המצאת החשמל והמצאת הנורה, והיום יש לנו את ה-AI רובוט, ויש לנו בתים שהכל AI, שיכול להפעיל עוד מעט את כל הבית לבד, אז אם אני אומרת ל-AI שבת, אור, והוא מבין שצריך, אז מותר? אסור? לא יודעת, לא אני הכתובת, אבל תבינו, זה כדי ככה קצת להסביר. בסדר? אז הסברנו מה זה תורה שבעל פה, יש עוד, למשל, חוקים כמו השבת אבדה, מה עושים שמוצאים חפץ, מה צריך להחזיר, מה לא צריך להחזיר. אז כאן כתוב לנו שצריך להשיב אבדה, אבל מה להחזיר ומה לא להחזיר, באיזה שווי להחזיר, אז זה כבר בתוך המשנה ובתוך הגמרא. בסדר, יש לזה המון, עכשיו אפשר להבין למה אנשים יושבים ולומדים כל הזמן תורה. יש לנו דל לא תיעדר בריבו, מה זאת אומרת? תראו, יש פה אמירה חזקה. מה זה דל? אדם שהוא עני ומסכן. מה הנטייה שלנו כל הזמן? לרחם עליו. עכשיו תחשבו על משפט, או על סיטואציה מסוימת. כשאני רואה אדם דל ואדם עשיר, אוטומטית נטיית הלב שלי היא לרחם על הדל. אז התורה אומרת לנו, שימו לב, לאו דווקא, הדל הוא, העשיר הוא השם. יכול להיות שהדל עשה משהו לא בסדר, העני. אז תשים, אל תהדר אותו כי הוא דל. תהיה עם עיניים פקוחות אל המציאות. כמה פעמים אנחנו במציאות שלנו לוקחים את האנשים המסכנים, ואנחנו נוטים רק לרחם, ולא מבינים שיש איזה מחיר, שגם הם יכולים להיות אשמים, גם הם יכולים להיות לא בסדר. קרי עזה, תראו את התרבות שלנו. אז יש ילדים רעבים בעזה. אז מי התחיל? מי התחיל את הסיפור? והעם היהודי והתורה היא הכי רחמנית שבעולם. מדבר שקר תרחק, גם בפרשה שלנו. אז איך אני מתרחק מדבר שקר? אם אני אומרת למישהי שבדיוק שיפצת, אני מגיעה לחברה ששיפצה את הבית, מזמינה אותי לביקור ואומרת לי, אלן, נו, מה את אומרת, איך השיפוץ? ובעיניי הוא נוראי. אז מה אני אומרת לה, אוי נוראי, את לא נורמלית, מה זה מעצבת פנים הזאת שהבאת? אין לך טעם. הרי ברור שאני לא אעשה את זה, כי יש, לפני האמת יש את המקום של השלום, ובשביל השלום אפשר לשנות מן האמת. אבל מה זה אל תרחק? אל תרחק זה... אל תגזים. וואו, איזה בית מהמם! כשאני אשפץ בדיוק כזה, מי זאת המעצבת פנים? את יכולה להגיד לה, אני מתחברת ממש לצבעים, תחפשי כן מה את אוהבת בתוך הבית. כנ"ל, חברה שלך מכירה עכשיו... לא צריך להגזים גם. זה מה שאני באה. ליהנות בצניעות. זה בדיוק מה שזה אומר. אל תרחק, קודם כל, בדבר שקר תרחק, קודם כל תתרחק מלשקר. השם, החותם של השם, החותם של הקדוש ברוך הוא בעולם זה אמת. האמת חשובה, אבל יש גם את השלום. בסדר? למשל, ראיתי איזה שיעור של ככה סיוון, רב מאיר, והיא דיברה, היא הראתה איזה סרטון על אמא, על איזה רב שמספר על איך אמא שלו הגזימה כשהיא תיארה אותו שהוא היה ילד. והיא גם סיפרה לו שהמורה אמרה עליו שהוא הילד הכי חכם, שהיא אוהבת אותו הכי מכולם בכיתה, שהוא ככה והוא ככה. עכשיו, ברור שהאמא הגזימה, אבל זה לצורך מטרה טובה. אז האמת, יש לנו איזו נטייה לפעמים, אני אמיתית, אני מחזיקה באמת, אני אמיתית. גם שם, ברור שאמת, אני לא משקרת. אבל כשיש עניינים של שלום, אז הוא גם מצווה. לא בהקצנה, בצורה מאוד מאוד מעודנת. ואז שאומרים, מדבר שקר תרחק, אז כאילו, גם לא בהקצנה, גם אני תמיד צריכה להיות איכשהו כן צמודה לאמת, בשביל אמא להגיד לבן שלה שהוא מקסים, ומספיק שהמורה אמרה, איזה ילד מתוק יש לך, אז היא מפרשת את זה בראש, הוא חכם והוא ככה והוא ככה, זה לא שקר, זה האמת זה של האמא, זו החוויה שלה, בסדר? ויש חוק שקשור לרפוא ירפא, שניתנה רשות לרופאים לרפא,
יהודי לא אמור ללכת לכל מיני מגיות וכישופים, יש רופאים. והיהדות, הרמב"ם, רופא, כל העולם הולך ולומד את הרמב"ם, בסדר? וככה עוד ועוד ועוד פרטים, ויש עוד משהו חמוד, ויש עוד משהו שככה מאוד נגע לי, שאם אתה רואה כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מאזור לו. מה זאת אומרת? אם אתה עכשיו רואה את החמור, או את השור, של מישהו שאתה שונא, נופל. זהו, היה לו כבד, המסע, על החמור, שמים, היו מעמיסים עליו. נופל, והבן אדם הזה שהחמור שלו, אתה לא סובל אותו, אבל אתה עובר בדרך ורואה את האדם חסר אונים, עם החמור על הרצפה, עם כל המסע, גם על הרצפה, אתה חייב לעזור לו. אבל למה אתה מחייב, כאילו הקדוש ברוך הוא, למה אתה מחייב אותי לעזור לו? אני שונא אותו. אז עצם העזרה, המחויבות לעזור גם למי שאתה לא אוהב, היא יכולה ליצור קרבה. יש פה פוטנציאל לקרבה. מתי יש קרבה בין אנשים? כשיש איזושהי שיתוף פעולה. ובכלל אנחנו זוכרות שהתורה שלנו היא מתוך סיפור, כל אחד מהסיפור שלו, והתורה שלנו מלמד אותנו המון אמפתיה. המון לראות דרך עצמי. מה זה אמפתיה? זה שאני יכול להיכנס רגע שנייה לתוך הנעליים של מישהו אחר ולחשוב מה הוא מרגיש כרגע ברגע הזה. מה עובר לו? מה מרגיש אותו הגר? מה מרגיש אותו עובד זר? עובד זר, מותר להתעלל בו? חס ושלום. לא. צריך לתת לו לאכול, לכבד אותו, וכמה עמותות יש בישראל שדואגות לעובדים הזרים. אין סוף, באמת, יש דאגה. וזה הכל, מכאן, מהפרשה ומהתורה. ועכשיו, אני פונה לעסיסיות. אני חוזרת לדיני העבד והאמה להתחלה. בואו נראה, אמרנו ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם כי תקנה עבד עברי 6 שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם, אם בכפו יבוא, בכפו יצא, אם בעל אישה הוא ויצא אשתו עמו, אם אדוניו ייתן לו אישה וילדה לו בנים או בנות, האישה וילדה תהיה לאדוניה והוא יצא בגפו, ואם יאמר העבד אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי לא יצא לחופשי, יש אפשרות שגם אדם לא רוצה לצאת לחופשי, אז גם יש רוצים את אוזנו, ואז אני ממשיכה, וכי ימכור איש את ביתו לאמה. מה זה? איש מוכר את הבת שלו להיות אמה, משרתת. שפחה. איך זה יכול להיות? אז בואו נסביר. זה רק אם בן אדם... אז הנה, יש פה מישהו שהייתה כבר בשיעור תורה, אז באמת, כשככה התורה מתארת את זה, היא מתארת באמת מצב של אבא, תחשבו שלא נדע, אבא שאין לו דרך לגדל את הבת שלו בשום אופן. והמילה אמה זה לא באמת להיות איזושהי שפחה שמקרצבת את הבת, אלא שמעתי ככה רב שמדבר על זה היום, זה הכי קרוב לאומנה. אנחנו מכירים מה זה משפחת אומנה, שהילדה הופך להיות תחת חסותו של גבר אחר, של אבא אחר. ואז יש פה איזשהו... מה קורה עם אותה בת? אם אפשר להתחתן איתה, ואם מתחתנים איתה צריך לדאוג לה, ואם לא רוצים אותה, אז פשוט משחררים אותה לחופשי, ולא מתעללים בה. כאילו, אם היא כבר אצלך בבית, אתה נותן לה יחס נאות, מכובד, ואז כתוב ככה, ואם לבנו יעדנה, אם הכי מצווה זה לקחת את אותה אמה, את אותה ילדה מסכנה, ולחתן אותה עם הבת של האומן, אומן, איך אומן אומרים. תראו איזה יופי, כי זו המצווה הכי גדולה. ואם לבנו יעדנה, כמשפט, שימו לב, כמשפט הבנות יעשה לה. מה זה משפט הבנות? התורה עכשיו באה לתאר לנו מה החובות של גבר כלפי אשתו. עכשיו, דרך מה היא מספרת לנו את החובות האלה? דרך האישה שנמצאת במצב הכי נמוך שיש. האמה.
הילדה המסכנה הזאת, האישה המסכנה הזאת, שהיא באה ממציאות מאוד מאוד לא פשוטה. לא מסופר לנו פה על החובות של גבר לאיזו נסיכה. אז אם החובות הן כלפי האישה כאלה, אז קודם כל, מהו מעמד האישה? אפשר ככה להסיק מזה איך התורה רואה באישה, וכמה היא חשובה, וכמה מקום יש לה, וכמה היא קדושה, כשאנחנו לומדים את כל החובות של גבר כלפי אישה, דווקא מכך תחשבו, נכון? אז באמת, לגבר יש לו בעולם של פעם, גם היום דרך אגב, כוח פיזי, פעם זה נדרש יותר, יש לו יכולת להציל את עצמו, להושיע את עצמו. ילד בן 12, בן 10, בן 9, גם בן 8, אם נלך לסיפורים שלפני אפילו 100 שנה, הסבים שלנו היו עובדים, מוכרים דברים בשווקים, הולכים יחפים, מחפשים קצת, עובדים בשדות, מסתדרים, אבל האישה היא אחרת, נקודה. היא אחרת, ואנחנו מאוד מסתכלים על, שוב, אנחנו מסתכלים על העיניים המודרניות שלנו, שהאישה יכולה היום לעבוד עם המחשב ולעשות מיליונים, זה לא היה קיים פעם, בסדר? אז בואו נלמד מה זה משפט הבנות. אז הוא חייב לה את משפט הבנות, ומשפט הבנות הוא שארה, כסותה ועונתה לא יגרע. בואו נתחיל קצת לדבר על מה זה שארה, כסותה ועונתה. כל גבר, ברגע לפני שהוא מתחתן עם אשתו, כשהוא חותם על הכתובה, הוא מתחייב לאישה. למה להתחתן? כי בסוף גם מערכת זוגית היא מחויבות. העולם, כדי לבנות קומה נוספת בעולם הזה, חייבת להיות מחויבות. ואיפה המחויבות מגיעה? לא במילים הגדולות, אלא במעשה, בפרטים, בכתובה, נכון. זה לא, וואי, לבבות, זה כאילו, מה קשור? מסמך משפטי. אני לא צריכה שהוא יחתום לי, הוא אוהב אותי, הוא הבטיח לי. הוא הבטיח לי את כל העולם. אבל היהדות אומרת, לא, לא, לא. גם כשמבטיחים צריכים לחתום. אז הכתובה, להתחייב, יש עניין של להתחייב בתוך קשר זוגי. יש עניין של יהודי מתחייב לקדוש ברוך הוא, עושה ברית לילד שלו, שומר שבת, אוכל כשרות, בורר את האורז, מתלבש ככה וככה, בלי סוף התחייבויות, כי בסוף, בשביל ליצור ברית, צריכה להיות התחייבות. עכשיו בואו ככה, נדבר על שארה, כסותה ועונתה, בפשט ובעומק, בסדר? ונשים על זה את הדגש. אז קודם כל, בפשט, אדם צריך לדאוג לאשתו כגופו. גבר מתחתן עם אשתו, הוא צריך להבין שיש עליו כרגע עול. הוא חייב לדעת שהוא צריך לדאוג לאשתו כגופו. כמו שהוא דואג לגוף שלו, דואג לאכול, דואג להתלבש, ככה הוא צריך לדאוג לאשתו, ויותר מזה אומרים לדאוג לאשתו יותר מגופו, הכוונה. למשל, גבר שמתחתן עם אישה שרגילה לרמת חיים מסוימת, היא גדלה בבית שאבא שלה היה מפנק אותה, שולח אותה לקניון, רגילה לקנות 7-8 שמלות בחודש, הגבר מחויב לתת לה את זה. הוא צריך להגיע למצב שהוא נותן את זה, אלא אם כן, היא בתוך המערכת הזוגית הזאת מבטרת לו, היא בסדר עם זה, היא בשלמות עם זה. אבל ברציונל, הוא לא יכול להוריד אותה למקום שלו, אלא הוא צריך לעלות איתה. תמיד יש עניין של עלייה, מחויבות מעלה. היא לא מורידה. אם לפעמים נראה לנו שמחויבות היא מורידה משהו, לא, לא, לא. מחויבות מעלה. כשאני מחויבת למשהו, אני עולה. וזה מפחיד להתחייב. אומרים לגברים, מה היתרון בזה שהם משקיעים בנו? כאילו, נגיד בתורה, בכל המצוות האלה. גבר... כאילו, אני סתם ממקבט את זה להיום, כן? אבל היום מאוד מפחדים ממחויבות. נכון. עכשיו, וכשאת אומרת את הדברים האלה, יש בזה יתרון, כאילו... למה לגבר להתחתן? כן, ולהתחייב, כאילו, אומרים לו למה זה חשוב ולמה זה מיוחד. ברור, גבר שהולך לשיעורי תורה, הכי רוצה להתחתן בעולם, כי הוא מבין שקודם כל... אומרים לו מה היתרון, לא, עזבי את זה, אבל... כי אומרים לגבר גבר שנמצא ללא אישה הוא ללא ברכה, אין כלי שיכיל את הברכה שלו. בדיוק דיברנו על זה, שהאישה, מה היא עושה? דיברנו על היוד והאי. האישה, היוד הוא ללא קרקע, זה רוח, רוח, רוח. מה האישה עושה? היא מכניסה את זה לתוך החיים. היא אוספת אותו, היא מכניסה אותו.
והרבה גברים שהם מתחתנים, אז פתאום הכסף, הוא מקבל צורה. אני לא יודע לאן נעלם לי הכסף. כשאתה מתחתן, אתה עם אישה, משהו נבנה בית. יש בית. הכסף הולך, יש ילדים שגדלים. האישה היא בעצם, הרוחניות שלה, זה בדיוק כמו שאמרנו, מה זה יהודי? הוא מחבר את הרוח ואת הגשמיות. אז זו האישה. והאישה זה התפקיד שלה עם הגבר, היא בעצם מקרקעת אותו בקטע טוב. הוא חייב אותה, גם אנחנו חייבים אותם. אנחנו חייבות אותם. זה משהו שהוא מקשה אחת, זה ביחד. ודבק איש באשתו והיו לבשר אחד, אנחנו אחד. והתורה היא מעודדת את זה, וכל מערכת החיים היהודית מובילה לשם. שמירת נגיעה. באמת, אפשר לדבר על זה בלי סוף. מה העניין הזה של שמירת נגיעה? כי אין מחויבות, אז אל תיגע בי. אתה לא התחייבת בי, אתה לא התחייבת לי, אל תיגע בי. התורה יודעת איך האישה בנויה. היא יודעת שהאישה היא תהליך, שהאישה היא דרך, שהאישה היא לא רגע, שהיא מלאה ברגש, שהיא פרטי הפרטים, עד הפרטים הכי קטנים. אז למה הוא אמר לי ככה? מה זה שיחת טלפון של נשים אחרי דייט? מה זה שיחת טלפון של אישה פגועה? זה שעות! הוא אמר לי ככה, והוא אמר לי ככה, ועשיתי לו ככה, ואני לא מבינה, וזה באמת מבטא את האישה. אנחנו בפרטים של הפרטים. אז אם זה שמירת נגיעה, ואם זה כל המקום הזה של איך מתלבשים, זה הכל מוביל לדבר אחד, לבנייה הזאת של הבית. ומן הסתם, כשיש מערכת כללים הזאת, אז הגבר, יש לו רצון מאוד מאוד גדול להתחתן. אני כל הזמן אומרת, יש איזה כאילו משהו שהולך איתי תמיד, שאבא שלי, שהחברות, כל פעם הייתי, אני או אחותי היינו באות לבית ומספרות לאמא שלי ולאבא שלי, יואו, הציעו לחברה של נישואים, יואו. אז אבא שלי אומר, אני לא מבין, מה אתם מתלהבים מזה כל כך בדור הזה? למה בשבילכם להתחתן? זה כאילו, וואו, הנה העסקת, הוא הציע לך נישואים, זה דבר כל כך ברור. ואז אבא שלי אומר, אני רדפתי אחרי אמא שלך, אנחנו היינו רודפים אחרי האנשים. זה כאילו אנחנו הפכנו את המציאות, זה תמיד היה ככה, הנה פרח אומרת לנו, זה תמיד היה ככה, אנחנו הפכנו את המציאות, הפמיניזם, העולם של התרבות שלנו, זה בדיוק שאנחנו לא הולכים לפי, יש כללים, והם קשים, הם לא פשוטים, וככל שאנחנו בדורות מתקדמים יותר, זה נראה לנו אפילו לפעמים לא קשור, לא הגיוני, הרי אנחנו, כל השירים האלה של פרידה, חופש, איפה החופש? החופש הוא בתוך הגבולות. שם הוא החופש. אז בואו נראה, אז ישתוג את גופו. אז קודם כל הוא חייב לשארה. מה זו שארה? בפשט של הפשט זה מזונות. הגבר צריך לדאוג לאשתו שיהיה לה מה לאכול. לפי מה המינימום? כמו שנהוג במקום, כמו החברה. אם יש לו יכולת לקנות בשר, שהיא תאכל בשר 4 פעמים בשבוע, אז 4 פעמים, ואם יש אפשרות לפעם אחת, אז פעם אחת, אבל באמת כמה שהוא יכול בטוב, בסדר? זה מהבחינה הזאת של הפשט. עכשיו אפשר לדבר על המילה שארה, גם כשאומרים שארים, מה זה שארים? זה הילדים, הצאצאים. אז אם הוא צריך לדאוג לשארה, בעומק, הוא צריך שהיא תהיה כבר היא תהיה קרובת משפחה שלו. הוא צריך לאהוב אותה כמו מדרגה ראשונה. כמו אחות, כמו אמא, זה לא אותה אהבה, אבל אהבה עזה היא לא איזו אישה. מי צריך לאהוב? את אשתו. אמרנו שמה זה שארים? זה צאצאים, זה משהו ש... אז המילה שארה, הוא חייב לשארה, הקרבה בין גבר לאישה צריכה להיות כמו קרבת משפחה, כמו דם, קרבת דם. קל לנו להבין למה אנחנו אוהבים את ההורים, את האחים, את האחיות, אבל כאילו מה זה אשתי? אני שנייה מתגרש ממנה. לא. אתה צריך לאהוב אותה כמו, כאילו, יש לכם את אותו דם זורם. עכשיו, זה מדהים. הוא מחויב לזה, צריך להגיע למקום הזה. וגם האישה. בסדר, אבל האישה היא לא מצווה בזה כי זה בטבע שלה. היא בנויה ככה. ומה זה כסותה? בואו בגדים. הוא צריך כסות ומדור, הוא צריך לדאוג לה לבית, שתהיה קורת גג, והוא צריך לדאוג לה גם לבגדים. של הבית, כלי בית, תכשיטים. עכשיו, גם היום, זה לא ברור מאליו.
הרבה פעמים, גם, עכשיו נכנסת סתם ככה, לא יודעת, מתפרעת עם הראש, גם הנושא הזה של, רגע, אני מביא בית, מה את מביאה, הסכמי ממון, אני יכולה להבין את הפחד מלהיפגע, אבל התורה אומרת, הגבר חייב לדאוג לאישה. הוא צריך לדאוג לה לקורת גג. נקודה. ולא, זה לא, גבר לא עושה לאישה טובה, שהוא נותן לה קורת גג, או דואג לה לאוכל, זה חובתו, זה חוב. זה לא, אני עושה לה טובה, איזה גבר מהמם, אני דואג לאשתי להכל, לאוכל, וואי, איך אני מפנק אותה, אני קונה לה בגדים, איזה בית בניתי לה. זו חובתך. שנייה. קודם כל זו חובה. אתה רוצה להיות אקסטרה? איך אתה עושה את זה? עם איזה מידות, בסדר? עכשיו, המילה כסותה, בואו ניקח אותה לעומק, כיוון שאנחנו מדברות גם מפשט וגם עומק. המילה כסותה מהמילה כיסוי. שימו לב, כלה, איך היא נראית בחופה? היא מכוסה בעינומה. מה יש מעליהם? חופה. את החופה, כיסוי, כיסוי. הם נכנסים לחדר איחוד, עוד סוג של כיסוי, הסתרה. בתוך מערכת זוגית חייבת להיות כסות, חייב להיות איזשהו כיסוי. מערכת זוגית זו אינטימיות, היא לא אמורה להיות כאילו לנגד כל העולם, אין שום עניין בזה שכל העולם יראה כמה אני אוהבת את בעלי, וכמה בעלי אוהב אותי, ולכתוב לו שיר אהבה או ברכה של 20,000 שורות בפייסבוק, על העיניים שלי, כפרה עליך, אין עליך. התורה אומרת, לא, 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 לא. כל מה שיש בינך לבינו, ובינו לבינך, מכוסה, הוא שלכם, הוא בתוך הבית, הוא בתוך החדר, הוא קודש קודשים. וזה ממש לקחת את זה. שימו לב, עם כל דבר שהוא חשוב ויקר, אנחנו לא מראים אותו כל כך מהר. הלב שלנו, הוא מצד אחד פתוח, מצד שני, אנחנו גם שומרים עליו, וכנ"ל הזוגיות. אז ממש, באמת, בתוך בית יהודי, חדר השינה הוא קודש קודשים. הוא המקום הכי חשוב. והיום יום טבילה במקווה, לא מספרים. אני לא אומרת לחברות שלי, אני הולכת לטבול במקווה, איזה קטע, וואי, אין לי כוח. לא, זה יום שלי. לא, זה להמציא סיפור, לפני שאני יוצאת, אני הולכת, אימא, לאן את הולכת? אני הולכת לחברה. יש קודים בין גבר לאישה, זה יום שהגבר צריך, זה מדהים, זה מדהים. הכל ככה. ולמה? כי זה באמת מערכת יחסים של גבר ואישה, לא נכנסים אליה. איך אומרים? אף פעם אפשר לדעת מה קורה בין גבר לאישה. אז הוא כבר מתחילים בשלב מסוים, הם מספרים, גם לפני 13, ומדברים, איך באים ילדים לעולם, והכל. וגם הם לומדים על זה בבית ספר, דרך פרשת השבוע, מה זה אישה נידה, ומה זה... עכשיו, רגע, אבל בכל גיל מסבירים את זה אחרת, שזה יהיה מותאם לגיל ולמצב. אבל כן, ילד לא אמור לדעת שאמא שלו הולכת למקווה, זה הזוי. כי אחרי המקווה יש מפגש של גבר ואישה. גם לא בציבור, גם גבר ואישה דתיים, כשהם הולכים בציבור, אתה שימו לב, הם לא ילכו יד ביד, הם לא ילכו מחובקים, כי יש עניין, זה בפנים, זה לא בחוץ. יש כזה קטע של לספר על באיזה מצב חודשי אני בנידה או לא בנידה לכל העולם, כאילו פרסומות, עניינים, גם זה דבר מאוד מאוד אישי, זה לא עכשיו בפרסיה. אני זוכרת כשהייתי ילדה, היינו אומרות, המכשפה הגיעה, האדום הגיע, היום, יש איזה דיבור על זה, כאילו, מה זה חופשי? ברשתות, היום קמתי בזה, אז אני זה, כאילו, שנייה, בואו נשאיר משהו לעצמנו. זה בגדול, בואו נשאיר משהו לעצמנו, וזה התורה אומרת, בתוך הזוגיות, רוצים זוגיות טובה, תשאירו אותה לעצמכם. האהבה ביהדות, אם אנחנו נכנסים לנושא הזה של נידה, האהבה היא, זהו. אופק, כל הנושא הזה של השבועיים, שבועיים, כל הנושא הזה של שבועיים, זה כי היהדות אומרת שקשר בין גבר לאישה, הוא לא צריך להיות מבוסס על מגע. נכון. הוא צריך להיות, המגע מאוד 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 חשוב וקדוש,
זה הדבר הבא שנדבר עליו, והוא תשתית מאוד מאוד חשובה. יחד עם זאת צריך לבנות גם את הקומה שלה, להעביר אהבה ושיח וקרבה דרך דיבור, וזה מאוד מאוד קשה להבנה. איך עושים את זה? איך אני מראה לבעלי שאני אוהבת אותו, בלי שאני מחבקת אותו? איך אני מראה לילדים שלי שאני אוהבת את אבא? וזה היופי. וזה לוקח את כל הקשר הזוגי, והוא מקפיץ את זה. זאת אומרת, יש תקופות בחיים, שזה פחות העניין. אז מה, זהו, נגמרה אהבה? אני משלימה עם בעלי, איך אני משלימה עם בעלי? דרך אגב, אסור לקיים יחסים בין גבר לאישה כשיש כעס. זה לא דרך להשלים. קודם כל צריך להתפייס, ואז זה קורה. כי אי אפשר, התורה אומרת לנו, אי אפשר לדלג על תהליך. יש תהליך, יש שיח, יש קרבה. והמעשה הקדוש, החיבור הזה הוא צריך לעבור דרך. זה לא דייט ראשון. זה ממש מוריד הסימונים, להבין את זה, זה מסביר הכל. והנה מקעה רגע, ועוד משהו בכסותה, ככה אם אנחנו נכנסים לעומק, שכסותה יש ככה דגש על תכשיטים. מה העניין של תכשיטים? למה נשים אוהבות תכשיטים? למה מתנה של גבר היא באה, כי הוא מתבטאת בתכשיט? כי תכשיט, הנה עכשיו זה ממש פרסומת לחברת תכשיטים, רויאליטי, כי תכשיט מספר סיפור. עכשיו אני בלי הטבעות שלי אבל זו הטבעת שהוא הציע לי נישואים. טוב, זה כולם יודעים, הטבעת שהצעת נישואים כולם מזהים. זו הטבעת נישואים גם כולם מזהים, אבל יש עוד טבעת שבעלי הביא לי בהיריון הראשון. הוא קנה לי, שאמרתי לו שאני בהיריון, ישר הלך קנה לי טבעת. השרשרת יהלום הזאת, היא אחרי שהייתה לנו מריבה מאוד מאוד גדולה, והתפייסנו והוא הלך קנה לי שרשרת. הגילים האלה זה באיזה חג שהיינו אצל ההורים שלי, והוא הפתיע אותי כי ככה וככה. כל תכשיט הוא מספר סוד, יש לו המון משמעות, גם תכשיט שעובר מדור לדור, זה לא סתם, כי התכשיט הוא איזה אבן, הוא איזה זהב, אבל מה המהות של התכשיט? זה הסיפור אחרי, הסיפור מאחורי, כל המהות של התכשיט זה הסיפור שמאחורי התכשיט והסוד. מי יודע, הרי כשאני עכשיו עונדת את התכשיטים שלי, מי יודע מה הסיפור של התכשיטים? אני והנותן, אני ובעלי. שוב, הכיסוי. זה גם מציין זמן. זה כאילו משהו זמן. אז אם אנחנו מדברים על זמן, אנחנו הולכים למצווה, אמרנו יש מזונו, גבר חייב לאשתו, שאירה, כסותה ועונתה. מה זה עונתה? אז איש מחויב לחיות חיי אישות עם אשתו. למה לחייב דבר כזה? זה לא בא רק מתוך רצון? אז לא, יש כאן עניין של חובה. שלא רק שהוא חייב לקיים ולהיות עם אשתו, הוא גם צריך לשמח אותה בתוך המצווה, להביא אותה למקום של עונג. ושוב, בואו עכשיו ככה ניכנס לזה. עכשיו, יש ממש, אפשר להיכנס לזה, מתי, כמה פעמים, זה מאוד תלוי בזוג, יש לזה הלכות מוסברות, של תלוי במה הגבר עוסק, אם למשל עכשיו הוא איש צבא, שמגיע פעם בחודשיים, אז האישה צריכה להבין את זה, אבל אם הוא אדם שכל היום עובד בתוך הבית, והוא לא, אז יכולה להיות, כי יש איזו דרישה אחרת מאותו הגבר, ממש, זה עכשיו, למה מחויבות? כי יש את המקום הזה של הגבר שמחזר אחרי האישה, הוא צריך גם לשים לב אליה, להסתכל על הניואנסים הקטנים, מתי היא רוצה, מתי היא לא רוצה. עכשיו, בואו ככה, נדבק למילה עונה, בסדר? אז קודם כל, ששומעים את המילה עונה, מה זה מזכיר לנו? עונה עם עין, עונות, השנה. יש זמנים, נכון? זמנים שהאישה מותרת, זמנים שלא. ויותר מזה, כשאני בודקת מה עונה, אני בודקת מה מזג האוויר, צריכה להיות מאוד רגישות בתוך הזוגיות. מתי זה מתאים? מתי זה לא מתאים? כמה זה מתאים? האם האישה רוצה? היא לא רוצה?
שימו לב שגם המילה עונה זה מלשון מענה. יש פה איזה מענה לאיזשהו יצר חיים מאוד מאוד גדול, יצר טבעי מאוד, שגם האישה רוצה בו. התורה, יש איזה עניין שהוא מגיע המון המון מהנצרות, שיחסים בין גבר ואישה זה דבר מלוכלך, זה דבר שפל, לשם לוקחת אותנו כל תעשיית הסרטים הפחות צנועים, כן? אז התורה אומרת, לא, להפך. רגע, אמא, לא, ממש, זה מזעזע. לא, זה הדבר הכי קדוש, הכי טהור, זה מה שמבדיל אותנו בתפיסה בין היהודי לגוי. זה הדבר הכי טהור. שם אנחנו מתקדשים, לכן יש לו טהרה לפני, לכן זה צריך להיות מתוך שמחה, גבר צריך לפעס את אשתו, הוא צריך לשמח אותה במצווה הזאת. זה קודש הקודשים. בבית המקדש היה את המלאכים, שזה היה ממש דמות של גבר ואישה שהם בקרבה. זה לא דבר אסור, זה לא דבר פסול, זה לא דבר מגונה, זה דבר קדוש. אבל מתי הוא קדוש? שהוא בתוך קדושה וטהרה, תחת מחויבות של חופה ונישואין, ושהוא עובר דרך כל הכללים. וזה לא סתם מופיע אחרי שארה וכסותה. שימו לב, יש לזה גם לעניין הזה סדר, תאהב אותך, תאהב אותה, כמו שאתה אוהבת, כמו שאתה אוהב, כמו קשר דם, תאהב אותה, תדאג לה לצרכים הכי בסיסיים. ואחרי זה המקום הזה של הכיסוי, של האינטימיות, ואז מגיעים למצווה. ועכשיו שימו לב לעוד משהו שהוא קצת, הוא יותר שלילי, המילה עונתה או עונה עם עין, זה יכול ככה להגיד לנו רגע מה זה עינוי. ובאמת הדבר הקדוש הזה, אם הוא לא נעשה כמו שצריך, לא בתוך מסגרת נכונה, הוא יכול להיות עינוי מאוד מאוד גדול. גם אפשר בתוך זוגיות להפוך את זה כקלף לעינוי, ואסור, חס ושלום. וגם אם המקום הזה של שיא הקרבה הופך להיות עינוי, אז זה תמרור מאוד מאוד גדול בתוך זוגיות. תמרור מאוד מאוד גדול. אז ככה, נחזור לחיובי, אז עונה, זה באמת החיבור הזה בין גבר לאישה, ביהדות קוראים לחיבור הזה יחסי אישות, או תשמיש, או גבר יודע את אשתו, המילה ידיעה שהיא מדברת על קרבה, יש המון מילים שמבטאות את הקשר בין גבר לאישה, כי זה דבר מאוד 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 חשוב וגדול, ואפשר להגיד עליו שהוא בעצם עיקר הבית היהודי, ואם הוא עיקר הבית היהודי, הוא עיקר העולם והעניין. אמרנו, בונים מקווה לפני שבונים בית כנסת. אז שימו לב, איך התורה בפרשה הזאת מביאה אותנו לרבדים הכי עמוקים של החיים, לפרטים של הפרטים של הפרטים של הפרטים, מה קורה בתוך מערכת זוגית. עכשיו גם לכל דבר כזה יש עומק שעומק, מה זה שארה, מה זה כסותה, כמה בגדים הוא צריך לקנות לה, כמה אוכל הוא צריך לתת לה, מה זה אומר אינטימיות, מה זה אומר אז לזוגיות, וכל הדיני עבודה, ודיני ממונות, ואם מישהו נפגע, אז איך הפיצוי? פשוט התורה מגיעה לכל הרבדים של החיים. התורה השם הוא בפרטים הכי קטנים, ואם ככה, אז מה זה אומר עליי בעבודת השם שלי? קודם כל, להבין שיש פה מחויבות. יש תיאוריה, יש להגיד אני אדם רוחני, וזה כיף, זה מאוד כיף להיות שם, ויש מחויבות. עכשיו, ויש עול תורה ומצוות, אבל העול הזה, שימו המילה עול, פתאום זה עולה לי, העול והמילה עולה הם יחד, העול הזה מעלה אותי למעלה, המחויבות הזאת, עול, גבר מתחתן עם אישה, הוא נושא עול על עצמו, הוא כבר לא יודע, היום קשה לאדם לדאוג לעצמו, אז לדאוג גם לה, אבל עם העול הזה אתה עולה, אתה משתבח, והיא משתבחת, אתם הופכים להיות בשר אחד, אתם הופכים להיות אדם אחד, מתוקן. אז יש לי שאלה, מה ההבדל
בין אישה שגבר לקח אותה לשפחה שהאיש מכר את ביתו? שום הבדל. אז תודה על השאלה. יעל שואלת, מה ההבדל בין חובות של גבר שמתחתן עם אותה שפחה, שהבן שלו מתחתן עם אותה שפחה, או לאישה רגילה, אותם חובות בדיוק. זה היופי. זה מה שניסיתי לה. אישה, אישה. כי התחלת לספר על בין שפחה על שאיש מוכר לאשתו את אותו ביתו, דבר? אם הוא לוקח אותה לאישה, הוא צריך לקחת, כן. הוא חייב לה שאירה. הוא קונה נניח, את הילדה נניח מה... והוא מתחתן איתה, הוא חייב לה את שאירה, בטח, שאירה כסותה ועונתה. אישה, זו אישה, זו אישה, זו אישה. ואפשר ללמוד מזה כמה אישה היא קדושה ויקרה. וכל פעם שמספרים לנו סיפורים שהתורה מוזילה את האישה, והתורה היא ככה, והתורה היא שוביניזם, אז התורה... זה לא יודעת. בתורה זה לא ככה. אז התורה היא מייקרת את האישה, היא מייקרת בכלל את האדם כאדם, כבריאה של הקדוש ברוך הוא. ובאמת לסיכום, תורת חיים, וזו המתנה הכי גדולה. ככל שאתה, ככה היום, באמת, הכי אמיתי בעולם, כשניגשתי לפרשה, אמרתי, מה עכשיו, עבד עברי, שן תחת שן, זה לא הסיפורים עכשיו של רחל ולאה, והברכות, והעניין, ואני יכולה להגיד לכם, שכשנכנסתי ללימוד, אמרתי, וואו, וזה להרגיש את התורה, גם כשאני לומדת הלכה פשוטה, על מה אני שמה על הפלטה ומה אני לא שמה על הפלטה, זה ענק, זה מדהים, כי זה השם בפרטים הקטנים. ואם אני מתחילה לעשות מצוות ורואה בכל מצווה את השם, אז הכל נהיה מתוק. זה לא כבר, אוי, זה מבאס וזה כיף. לא, הכל זה מדהים. וכן, יש עול, יש עבודה, יש מסירות נפש. ועל המסירות נפש, לא פשוט להיות יהודי, ומצד שני, הכי פשוט להיות יהודי. כי כשהכל... חברים שלי זה פעם ביומיים בערך, לא פשוט להיות יהודי, שפה אפשר למסעדה הזאת, ופה אפשר... השאלה... זה פה אי אפשר לשבת את החלב, כי... השאלה האם אנחנו בוחרים בפשטות, או אנחנו בוחרים באמת, אם אנחנו בוחרים בטוב האמיתי, או בטוב הכאילו. יש בתניא אומרים דרך ארוכה שהיא קצרה, ודרך קצרה שהיא ארוכה. נכון אמרתי? דרך, לא, כן. שאני יכולה ללכת, כן, יש דרך ארוכה שהיא בסוף הופכת להיות קצרה, כי היא מביאה אותי לאמת, ואני יכולה ללכת בדרך קצרה, כל הזמן לחפש קיצורי דרך. אני אהיה אישה מאמינה ככה, אני אהיה רוחנית ככה. אבל בסוף הדרך הזאת מאוד מאוד ארוכה, עד שאתה מבין באמת שלהיות אדם שמקיים תורה, ואדם שרוצה להיות רוחני, יש מערכת חוקים. ואי אפשר לברוח ממנה, יש עבודה. תודה על ההאזנה, ואני עמדתי בזמנים. היום, פרשת משפטים, אני בזמנים. חוקים.